נשמה, תנו להם, מטבים, אלקטרה, תל אביב! אתם... עשיתם רצח רופי לשופט על שריקה שהייתה 4 דקות לסיום באחד המשחקים. שריקה. שריקה של סמי בחר הייתה 3-4 דקות לסוף נגד טפירו, לדעתי גם שריקה שנויה במחלוקת, יכול להיות כן, יכול להיות לא. אבל אף אחד מכם, אף אחד, לא ספר. כמה משחקים לפי דעתכם הפסדנו בעשר שנים האחרונות? 8-10 שנים האחרונות? כמה? הפסדנו 10% במשחקים? תוך 250 משחקים הפסדנו 20? לכו תספרו, מי השופטים ששפטו במשחקים שהפסדנו? ואחרי זה יהיה לכם שופטים באדום, שופטים בצהוב, שופטים בשחור, מה שאתם רוצים. לכו, למה שאני אעשה את העבודה? אני לא, אני רק מבקש מכם, קודם כל, לכו תבקשו סליחה מסמי בחר, שהוא השופט הכי טוב בארץ, אחד הטובים מאז ומעולם, ששפט כמה משחקים גדולים בקריירה שלו, רצחתם אותו רצח אופי, וזה שרק השנה הפסדנו 2 משחקים מתוך 3 עם אותו שופט, אף אחד לא שאל, לא אמר, לא, אפילו לא ראיתי פסיק בעיתון על זה. פסיק. לא הייתה לנו עונה שהכל בא אלינו בקלות, כמו שאתם יודעים. היו עליות וירידות, אבל מצד שני עשינו דברים והופענו בסדרה הזאת, אני גאה על זה, וסיימנו. אין את הניתוחים אפשר לעשות, המשחק הזה, כמו שכולכם מבינים, אני חושב, גם פיני, המשחק הזה הוכרע על, כמו שמשחקים כאלה מוכרעים, היה הרבה מכות והיה הרבה מגע, וזה הוכרע בסוף על אחד, על אחד שעשה את השלשה, והשני שלא עשה את השלשה, ועוד ריבאונד, ועוד איזשהו דבר קטן, זה מה שיפה. כרגיל אנחנו בצד הזה. מה זאת אומרת לבוא עם השרוקית ולהיות גיבור ולהראות שאתה בעל הבית ואתה לא מפחד ממכבי תל אביב? מה החוכמה פה? אני לא הבנתי. ההבדל בין בני השרון, עם כל הכבוד, ואני מאוד מכבד את המלחמה ואת המאבק שהם עשו פה, מאוד מכבד, במיוחד את המאמן, עם כל הכבוד, אין הבדל של 50 נקודות בין הקבוצות. אם ניצחנו 30, אנחנו יכולים לנצח 10. אבל בשני משחקים, מתוך 3 שהפסדנו, שפטו אותם שופטים. הגענו לסדרה הזאת, עשינו בה משהו, זה היה מאוד מאוד קרוב, ומכאן אנחנו נסכם את העונה והם יתקדמו הלאה. תגיד, אתה יושב פה בחדר, ראית את המשחק? כן. אתה יודע, קיבלנו עכשיו תגובות מאנשי הפועל שרופים, ששיפוט כמו שהיה היום לא היה הרבה זמן. עכשיו אתה אומר שהשיפוט היום היה בסדר. אתה, מה אתה אומר שהשיפוט היום, מה אתה אומר שהשיפוט היה בסדר? אתה אומר שהשיפוט היה בסדר, כן או לא? תענה לי על השאלה, אל תגיד לי הכריע או לא הכריע. אפשר להתעלם ממה שהתרחש היום במשחק. 2.5 רבעים, אני חושב ששיחקנו, לא שיחקנו, לא קורה איזה כדורסל, וזה שילוב של הרבה דברים, לחץ, בני השרון שיחקו מצוין, וכן, אתה יודע, המשחק מתקדם ואתה, יש לך את הסריט לא טוב, אבל אתה עדיין מאמין, וכשמשחקים במועדון כמו מכבי תל אביב, נותנים הכל, עד השנייה האחרונה, גם אם אין כוחות, אז נותנים את האקסטרה. וראו שחקנים שנכנסו, דרק שרפ, זה מדהים, זה צמרמורות לראות אותו משחק, ומשחק בשביל הסמל, וזה סיפור המשחק, הוא עד השנייה האחרונה לא ויתר, והביא לנו את הניצחון.